בדרום תל אביב. אז קודם כל, המשפחות הישראליות, אנחנו דוחות מכל וכל את הכינוי פולשים, או את התהליך של הג'נטריפיקציה, שמביא לפה אוכלוסייה חזקה, כביכול להציל את השכונות. לא, המדינה עושה את דרום תל אביב. המדינה היום לא תיקח את הבתים שלנו. המדינה עומדת לגרש אותנו למדינה שלישית. זה לא באמת מדינה שלישית, אני לא מקדיש במדינה שלישית, אני אומר לזה סכנת חיים, מוות לבן אדם. ואני אומר לכם, אני לא הייתי רוצה לחיות במדינה הזאת שקוראים לי סרטן, איף וכל מיני מחלות מהממשלה. אבל אין לי ברירה ותמיד אני אשאר כאן. אני איתכם ואתם איתנו, תודה רבה לכם. אנחנו נשאר כאן ולא נצא. ואנחנו נלחם בחירוף נפש גם נגד הגירוש של מבקשי המקלט. המדינה צריכה לבדוק מי פליט ומי לא פליט, ולא להתייחס לבני אדם כאילו הם סחורה, מייבאים, מייצאים. מה קורה פה? תושבים ותיקים, פעילים ומבקשי מקלט תלו עשרות שלטים ברחבי העיר נגד הגירוש של כלל האוכלוסיות מדרום תל אביב על ידי המדינה, בין אם הם קורבנות הג'נטריפיקציה, הפליטים מאפריקה או תושבי גבעת עמל. דרום תל אביב נגד הגירוש, נגד הגירוש של כולנו. אנחנו לרשויות שוות כקליפת השום, אבל הקרקע פה בשכונות דרום תל אביב שווה מיליארדים, ואנחנו באות במאבק חד משמעי, לא לגירוש, לא לגירוש, לא לגירוש. אנחנו דורשות פתרונות אנושיים. אז קודם כל תודה רבה שהזמנתם אותי. הכנתי מצגת ואז אמרו לי שלא אוהבים פה מצגות, אז אני הולכת פריסטה. לאחת הסיבות שאני בדרך כלל מביאה מצגת, זה בגלל שמה שאנחנו עושים, ואני אספר קצת על הסדנה לפני הכל, כי אולי אותנו פחות מכירים פה בפורום הזה, זה שאנחנו בעצם עושים אתרים שמנגישים לציבור מידע ממשלתי. והרבה פעמים אני יכולה לדבר, אבל טוב מראה עיניים. אז בכל זאת, קודם כל אני אציג את עצמי קצת. אז אני המנכ"לית של הסדנה לידע ציבורי בשנים האחרונות, אבל לפני כן במשך עשור בעצם הייתי מהמקימות ואחר כך מנכ"לית של המוקד לפליטים ומאגרים. אני מספרת את זה כי אני, רוב הדוגמאות יהיו אולי קצת מעבודה של הסדנה, אבל אני גם אביא קצת אולי מהניסיון הקודם לגבי עבודה עם הממשלה. אני אקדים ואני אומר שביקשו ממני לבוא ולהגיד מה בעצם אפשר לעשות כדי לשתף פעולה עם הממשלה, אז הנושאים שאתם עוסקים בהם הם לא הנושאים שהסדנה מתעסקת בהם, אז קצת קטונתי. אני אנסה לתת דוגמאות שאני מקווה שמהם אפשר יהיה לראות איך אפשר ליישם, מתוך הבנה שמן הסתם אנחנו עוסקים בנושאים פחות קשים, כן? יותר נמצאים בקונצנזוס. אבל בכל זאת גם הניסיון הקודם, בעבודה הקודמת שלי אולי היה פחות בקונצנזוס, ועדיין אני חושבת שיש מקום שאפשר להשיג הישגים. אז מילה על הסדנה קודם. מה זה הסדנה לידע ציבורי? אנחנו עמותה שמופעלת על ידי מתנדבים, עמותה טכנולוגית, האנשים שמתנדבים הם טכנולוגים, ומה שהמטרה שלנו זה לפתוח מידע שלטוני ולהביא אותו לציבור בצורה שקודם כל אפשר להבין, שזה מנגיש, ושאפשר לעשות ניתוחים. אז אם אני אתן כמה דוגמאות, אחד, בעצם הפרויקט הראשון שמתוכו הארגון צמח זה אתר כנסת פתוחה, שאפשר לראשונה ממש לעקוב בצורה מאוד מאוד נוחה אחרי מה שקורה בכנסת, הליכי חקיקה וכדומה. היום אני יכולה כדוגמה להראות שאתר הכנסת היום מאוד מאוד השתפר ולקח בעצם חלקים מה שאנחנו עושים והוציא את זה קצת, כי ככה זה מביך כשמישהו מחוץ לממשלה או מחוץ לכנסת עושה עבודה יותר טובה, וקצת כי רוצים לשפר ורואים שמשהו עובד אז לומדים ומשתפרים. יש לנו פרויקטים מגוונים, אחד מהם עוסק בנושא התקציב, והוא נקרא מפתח התקציב, ואני אדבר על זה קצת, במיוחד בגלל שאתם גם הזכרתם היבטים תקציביים, ואני חושבת שלכל מי שרוצה לעסוק בתקציב, א', כדאי, יש הרבה מה לעשות, והרבה מאוד מידע נמצא, ונמצא גם באתר שלנו שנקרא מפתח התקציב.
אוקיי, אז קצת על מה שאנחנו עושים כאמור, אנחנו נפגשים פעם בשבוע ועובדים על פרויקטים שונים בנושאים של תקציב, בנושאים של תכנון ובנייה, בנושאים של הכנסת, התבטאויות של חברי כנסת, תאונות דרכים, תחבורה ציבורית, הנושאים באים מתוך המתנדבים עצמם, ובעצם זה איזשהו מרחב פתוח. ואני חשבתי על שלושה דברים בעצם שאפשר לעשות כאשר רוצים לעבוד עם ממשלה, או איך אפשר לעבוד עם ממשלה, גם כשנדמה שממש זה לא מעניין אותה מה שרוצים לקדם. וחלק מזה זה נאמר, אבל אולי אני ככה אמחיש. אז הדוגמה הראשונה היא שאוקיי, אנחנו חושבים שצריך לעשות משהו, והממשלה לא עושה את זה, לא מקדמת את זה, אולי אפילו מקדמת דברים הפוכים מזה. והדבר השני שכולכם עושים, אבל אני רוצה ככה לחזור ולהדגיש את זה, זה שלא צריך לחכות, בסדר, אפשר להתלונן, אפשר פשוט להגיד אוקיי, אז אנחנו עושים. אנחנו עושים, אנחנו נקבע עובדות בשטח, אנחנו נוכיח שלדבר הזה יש תועלות, ואנחנו מאמינים שילמדו מאיתנו וילכו אחרינו, ואני חושבת שיש מספיק דוגמאות מהחברה האזרחית, ליוזמות שהתחילו כן, בלי שבכלל היה לזה תמיכה ממשלתית, ושזה המשיך. ואני אקח את הנושא של התקציב. אז כשאנחנו התחלנו בסדנה לעסוק בנושא של תקציב המדינה, תקציב המדינה, אם היה לי פה תמונה הייתי מראה, זה היה משהו שיש את הספרים, כן? אבל שמגישים אותם לכנסת, אי אפשר לעשות עם זה כלום. אף אחד לא מבין מה קורה, אף אחד לא יודע איפה הכסף נמצא. זה מפחיד. ממש קשה, זה כל כך מסובך, אני, למי שחושב לצאת, אני אתחיל, בגלל זה אני אומרת עכשיו, לכל מי שרוצה לעסוק בתקציב, אנחנו בדיוק פותחים קורס שנקרא תקציביזם, מזמינה את כולכם, הוא אונליין, אתם אפילו לא צריכים לבוא, ויש את הכלים, אנחנו נשמח להסביר, והייתי רוצה שכל אחד פה יבין את תקציב המדינה, ויבין איך הוא יכול להוציא מתקציב המדינה, דברים לסוגיות שמעניינות אותו, אבל מה שאתם יגידו זה כשעסקנו, התחלנו בנושא הזה, אז ככה, אגף התקציבים, שבאמת אני חושבת שאגב שווה לנסות לעבוד עם אגף התקציבים, אבל הגישה הייתה, לפתוח את התקציב לציבור, א', את מי זה מעניין? זה לא מעניין אף אחד. חוץ מזה, הם לא יבינו. זה מסובך. אנחנו מבינים. אנחנו מוצאים דברי הסבר. זה מספיק לציבור, לא צריך יותר מזה. עכשיו, היו אנשים אגב בתוך הממשלה שרצו לפתוח, למשל, השר לשעבר מיקי איתן, אוקיי? מאוד רצה לפתוח את המידע הזה, מאוד רצה לקדם את הנושא הזה, וכמו שהסיפור אצלנו הולך, הוא הלך לאגף התקציבים, שנה אחרי שנה, והיה אומר, אני מבקש שאתם תעשו אתר שמנגיש את תקציב המדינה לציבור, ושנה אחרי שנה באגף התקציבים אמרו לו, אלא זה תקציב. סיפור אמיתי. אוקיי. ואז בסדנה, בין היתר המתנדבים, התחילו מסיבותיהם שלהם, אני לא אכנס לסיפור, הסיפור התחיל בכלל עם ככה, עם השרפה בקרמל, שהיה איזשהו ויכוח למה זה קרה, והאסון הנורא הזה, ואלה התווכחו ואמרו, אנחנו נתנו תקציב לשירותי הכבאות, והם לא עשו את מה שצריך, שירותי הכבאות אמרו, לא נתנו לנו תקציב, ואדם קריב, שמי שהתחיל את הפרויקט הזה, אמר, אני לא מבין מה זה, איזה ויכוח אידיאולוגי, אפשר לבדוק בנתונים. ברור שאפשר לבדוק בנתונים, כן? הלך גילה בדיוק את מה שכל מי שהיה פעם ניסה לנבור בתקציב, זה שאו מיי גוד, איפה בכלל מתחילים? זה בכלל בפורמטים שאי אפשר להשוות, ואי אפשר להסתכל, כאילו, אי אפשר בכלל לא היה קצה חוט, והוא לקח את הקצה חוט הזה, וקודם כל לקח את כל המסמכים ואת כל הדברים, והכניס את זה לאיזשהו מאגר מידע, אדם קריב. אוקיי? ואלה אתר, ובתוך הממשלה היה את מיקי איתן ששמע זה ואמר, בוא, זה דווקא רעיון טוב, וככה תמך בזה ולחץ מבפנים, ומתי שהוא עלה, אתר ראשון שהיה נקרא, זה התקציב הפתוח, והוא אפילו ישב תחת כתובת ממשלתית, תארו לעצמכם. עכשיו, מהר מאוד, אחד הדברים שאנחנו רצינו לעסוק בהם, כי, וזה היה הרבה גם בגלל שחברת הכנסת סתיו שפיר ככה העירה את עינינו, וכל מיני גופים אחרים, אז זה שיופי, יש תקציב, יש המון המון דיונים, אבל תכלס זה איזשהו סוג של שקר, כי אחר כך משנים אותו כל הזמן בוועדת הכספים. בוועדת הכספים, חברים, אני רוצה להגיד לכם, אין נציגות כמעט של חברה אזרחית, וההחלטות הכי חשובות שנוגעות לתקציב קורות שם, אוקיי? קודם כל, התקציב משתנה לפעמים באלפי אחוזים, בסעיפים מסוימים ובמיוחד בסעיפים שנויים במחלוקת, אוקיי? סליחה? כן, התקציב משתנה בממוצע ב-18%, אוקיי? מעבירים מסעיף לסעיף אפשר. כדי לעשות את זה צריך אישור של ועדת הכספים. ועדת הכספים מאשרת הרבה פעמים, ולפעמים לא. ומי לא פעיל במקומות האלה? בכלל לא מגיע לדיונים האלה, לא נוכח חברה אזרחית. חלקית כי לא יודעים את זה. חלקית כי אומרים, התקציב זה מסובך ואנחנו לא מבינים בזה. חברים, מדיניות נקבעת
נכון שהיא נקבעת בחקיקה, נכון שהיא נקבעת בכל מיני, באכיפה וכו', אבל התקציב זה אחת הדרכים המרכזיות של הממשלה להוציא לפועל את המדיניות שלה. החלטת ממשלה שלא מקצים לתקציב או לא משתנה, היא מתה, אוקיי? אז זה משהו שלהתעלם ממנו זה פשוט טעות, אוקיי? ומה שאנחנו גילינו שיש המון המון שינויים, אוקיי, בתקציב, ואולי אחר כך אני אעלה את המצגת, אני רק אראה לכם את הגרף של השינויים הזה, שאפשר לראות אותו באתר שלנו, אונליין, כשהוא קורה, לא בדיעבד, כן? יש בקשה להעברה תקציבית, אפשר לראות את זה באתר. ואחד הדברים שהתבררו זה שהדבר הזה קורה, ואנחנו פנינו לכנסת וביקשנו ולמשרד האוצר לפני כן, ואמרנו, אנחנו רוצים לקבל את כל הנתונים על השינויים שנעשו בתקציב, אוקיי? כל השינויים, אחד לאחד, והתשובה הייתה, אנחנו מצטערים, אין את זה בפורמט, אין לנו את זה בפורמט דיגיטלי. שזה נשמע מאוד תמוהה, כי אנחנו מניחים שלא מנהלים את התקציב, תקציב על צטלה, אם כי יש עדיין מקומות בממשלה שמנהלים דברים על צטלה, אבל זה סיפור אחר, אבל בטח לא שם. והם לא הסכימו לתת את זה. עכשיו, דווקא בגלל שאנחנו עמותה טכנולוגית, ואנחנו, אפרופו זה, ואנחנו, כאילו, אני באה לפני כן, אני לא הייתי בתקופה הזאת, מזל. כי בטוח שאם אני הייתי שם הייתי אומרת, מה, וזה נלך לבית משפט, נגיש עתירת חופש מידע, ברור, נכון? א', ב', מה זאת אומרת? היינו בבית משפט שנתיים, בסוף היינו מקבלים, כן? אני לא אומרת. אבל הם אותו טכנולוגית, הם אמרו, אוקיי, הם לא רוצים, הם אמרו, אם אתם רוצים, כל הניירות הם בארכיון הכנסת. אז הלך מתנדב לארכיון הכנסת עם האייפון שלו, צילם 2,000 דפים. אלו אתר מכוער להפליא ב-5 דקות שקרה לציבור דרך הפייסבוק, שכל אחד בבקשה ייקח דף ויקליד. אנחנו עושים דיגיטציה של העברות התקציביות, אוקיי? לא יודעת אם הדבר הזה היה עובד, אבל היה הייפ גדול, וכבר יצאנו לתקשורת ואמרנו, הערב, הסדנה ליד הציבורי חושפת את תקציב המדינה, את כל השקרים, את כל הסודות, ת-ת-ת-ת-ת-ת, 8 שעות, כן? 8 שעות מאוחר יותר, משרד האוצר, העלה לאתר שלו את הקובץ עם כל השינויים התקציביים. מסתבר שהיה את זה בפורמט דיגיטלי, זה נמצא. אז הסיפור הזה קרה ב-2012 לדעתי. אוקיי? ואז זה אפשר להכניס בעצם את הנתונים התקציביים. עכשיו, בין לבין, אנחנו גם עבדנו הרבה מאוד עם גופים בתוך הממשלה על לפתוח מידע על ממש ההוצאות של הממשלה, ויש אגב, ואם אתם במקרה עוסקים בסוגיות של חופש מידע וכדומה, אני ממליצה לכם בחום, יש במשרד המשפטים את היחידה הממשלתית לחופש המידע, יחידה שמאוד טוב לעבוד איתה, אוקיי? והם מאוד עזרו, יצא נועל, מחייב את כל הרשויות גם לפרסם את ההוצאות שלהם, את כל משרדי הממשלה לפרסם את ההוצאות שלהם, ממש. תקציב, משרד הביטחון יצא פטור מסיבות טכניות, אבל בכל מקרה זה נכון. כל הדברים האלה הם לא נוגעים כרגע, הם לא מדברים למשרד הביטחון, ושם יש בעיה מאוד מאוד קשה, כמובן לא רק בהקשר הזה. אבל למשל, תקציבים שמשרד החינוך בהחלט נמצאים שם. ואם אחר כך תרצו, אני אדגים לכם, אני אפתח את מפתח תקציב ואני אראה לכם למשל לתרבות יהודית, אוקיי? מה שדיברת עליו. ואני יכולה להראות לא רק כמה כסף יש, אלא כמה עברות תקציביות, זאת אומרת, איך כל פעם התקציב הזה מוכפל ומשולש בוועדת הכספים, אוקיי? אפשר לראות את זה. ואני יכולה להגיד גם, כשהיום למשל, הפורום החילוני למשל רוצה לעסוק בנושאים, כשהוא עושה הדרכות, זה מאוד משעשע, כי אדם קריב, מי שהתחיל מפתח תקציב, הוא בעיר שלו, הלך למפגש בעיר שלו, כן? של הפורום החילוני, והוא ישב שם ולעשות להם הדרכה, והשתבע שם מישהי והעלתה את מפתח התקציב, והתחילה להסביר, בואו תראו איך הולך הכסף בעיר שלנו, לנושא של תרבות יהודית וכדומה וכדומה, ופתאום היא לא הצליחה לעשות משהו, והוא הצביע והוא אמר, אולי היא צריכה לעשות איזשהו לחוץ פה, היא אמרה, נכון, הוא לא אמר בשום שלב במפגש. מיהו, כן, ואני, בבחינתו זה היה כאילו סגירת מעגל, שהוא בנה משהו ועכשיו הוא בא לאיזשהו מפגש ומשתמשים בזה, אבל הנקודה פה שאני רציתי להגיד, הוא עכשיו, סיפרתי את כל הסיפור הזה, אבל לאורך השנים מה שקרה זה שאגף התקציבים היום מפרסם באופן קבוע את התקציב, אוקיי, הוא מפרסם את העברות התקציביות, והוא אפילו העלה אתר משלו, שנקרא פיסקלי דיגיטלי, אוקיי, שבו הוא מנגיש את התקציב, עכשיו אפשר היה לבקש ולריב וללכת וזה, אבל באיזשהו מקום, ברגע שאנחנו עשינו את זה, הם, למה הם הרימו אתר משלהם? כי הם לא אוהבים את האתר שלנו, כי הם אומרים, אתם לא מבינים נכון ואתם מתאים את הציבור, אמרנו, אדרבה,
תעלו אתם אתר שבו אתם מספרים מה אתם חושבים שצריך להיות. אז הם עשו את זה. והבן אדם שאמר, זוכרים שאמרתי שהיה מישהו שאמר את מי זה מעניין וזה לא חשוב וכדומה, אני במצגת מראה בדיוק איזשהו ציוץ שלו בטוויטר משלשום, אוקיי? שהוא כותב, אחברי תקציב, העלינו את הנתונים האחרונים של 2017 באתר פיסקלית דיגיטלי, מתייג את אדם קריב ואת משה רביב. בחייתי, כאילו, זה איזושהי אמירה, נכון, זה לא נושא, לא נושאים קשים שאתם עוסקים בהם, אבל באיזשהו מקום אתה אומר, אוקיי, הם לא רוצים לעשות, אנחנו עושים, אנחנו מוכרחים שיש לזה ערך, אנחנו מוכרחים שהציבור רוצה, והרבה פעמים באים אחריך, לא תמיד, אבל לפעמים כן. אוקיי, אז זה דבר אחד. האחד זה לא לחכות לעשות. טוב, אתם יודעים את זה, ולא להתייאש. כמה כשזה נראה חסר תקווה. אוקיי. אז הדבר השני שאני חשבתי עליו שיכול לעזור, זה שיתופי פעולה. ובעצם את כבר הזכרת את מתח. אז אנחנו ארגון טכנולוגי, ומאוד מאוד מנסים לקדם סוגיות שקשורות בשקיפות, ובכלל וגם אקטיביזם טכנולוגי, והרעיון הזה של פתיחת מידע, איך הוא צריך היום לעשות בעידן הטכנולוגי וכו'. ואנחנו חושבים שזה, כמובן, כמו כל ארגון שיש לו אג'נדה, הוא נורא רוצה תמיד, לא משנה באיזה ארגון אתה תמיד אומר, חשוב להגיע לדור הצעיר. הוא יבין, הוא יעשה את השינוי. נהדר, אבל אתם יודעים במה אנחנו לא מומחים? בחינוך. ספציפית, אנחנו לא מבינים בזה כלום. אוקיי? לא, וגם אם היינו מבינים בחינוך, אין לנו פריסה, כאילו, אין לי את היכולת היום, רק בגלל שכתבתי תוכנית נורא יפה, להגיע לכל בתי הספר במדינת ישראל. אבל מי כן? המרכז הטכנולוגיה חינוכית. הם, ברגע שהם עושים משהו, בוודאי בתחום אזרחות, כל המורים מקבלים את זה, אוקיי? וזה לא משנה מה הדעה שלהם. וזה מאוד נכון שבנושאים, במיוחד בתחומים של אזרחות וכדומה, יש שם המון נכונות ללכת וכדומה. אז אנחנו שיתפנו את הפעולה בפרויקט שנקרא החוויה הדמוקרטית, שעוסק בסוגיות דמוקרטיות, ושבו במסגרת הפעילויות שהם עשו, אנחנו כתבנו גם פרקים על נושאים של שקיפות וכדומה, וגם הראינו איך אפשר ללמוד סוגיה דמוקרטית, תוך כדי שימוש בכלים שלנו, איך אפשר לחקור את התקציב בנושא של מגדר, איך אפשר לעקוב אחרי חקיקה באתר שקצת פתוחה, ומבחינתנו, זה פי אלף יותר טוב מאשר אם הייתי כותבת תוכנית, ועכשיו רצה ומצליחה להריץ את זה בארבעה בתי ספר, אוקיי? חברתי למישהו, ואני אומרת שלפעמים, גם אם אתם מפחידים איזשהו גוף שלטוני, אולי יש מישהו שהוא פחות מפחיד, ואולי הוא לא יעביר את בדיוק את המסרים שלכם, ואולי אתם תצטרכו לעדן אותם, יכול להיות, ואולי אתם תצטרכו למצוא דוגמאות להיות פחות שנויות במחלוקת, יש מחיר, אבל אתם תגיעו להרבה מאוד אנשים. אז אני אומר, יש כאלה, מתח הם לא היחידים. זה, שיתופי פעולה בכלל אני מאוד מאמינה בהם. ספציפית, נגיד, גם אם אנחנו רוצים לעבוד, נגיד, ברשויות מקומיות, אז אנחנו עברנו לאינג'אז, כאילו מבחינתי זה חיבור הכי הגיוני, כי הם פשוט, אנחנו אין לנו קשר לכל הרשויות המקומיות, אבל יש לנו מה לתרום. ושיתוף פעולה יכול לעבוד כמובן רק אם יש, כל אחד מרוויח משהו, כן? אז מתח מרוויחים כי אנחנו מביאים נושא שהם לא מספיק אולי בקיאים ומכירים וכלים, וזה הרווח שלהם, והרווח שלה, וגם כי אנחנו ניגשנו יחד לאיחוד האירופי, וזה גם יתרון, כי אתה לא יכול לגשת לבד, אתה תמיד צריך פרטנרים. אוקיי? והיתרון שלנו הוא העובדה שאנחנו מגיעים בבת אחת להרבה מאוד אנשים שבחיים לא היינו מגיעים אליהם. אוקיי. והדוגמה האחרונה, היא גם נאמרה פה בצורה ככה עקיפה, אבל אני רוצה להדגיש אותה. הממשלה, זה לא באמת גוף אחד, אתם יודעים את זה. זה הרבה מאוד גופים. ובממשלה, זה לא דבר אמורפי, זה אנשים. וצריך למצוא את האנשים, וגם במקומות הכי אפלים והכי קשים, יש אנשים טובים. אני יודעת שקשה להאמין, לפעמים, ואני לא מאמינה שאני אומרת את זה. אבל זאת האמת, ואני אתן דוגמה דווקא, נגיד, מהסיבוב הקודם שלי. במוקד לפליטים ומאגרים, מה שאנחנו עסקנו בו בעיקר, זה באמת בכל האנשים שכלואים, ובעצורים, ובכל האנשים שעומדים בפני גירוש. ואני חושבת שאתם יכולים להאמין לי כשאני אגיד, שלא, כאילו, בהרבה דברים לא בדיוק ככה, הסתדרנו נורא טוב. עם הממשלה ועם המדיניות הממשלתית, והיינו הרבה בבתי משפט וכדומה. ובכלל כל הרעיון הזה של כליאה והמון ביקורים בבתי כלא וזה, הייתם חושבים שהמקום שהכי בחיים לא נצליח לעבוד איתו, זה דווקא מי שעושה את הדבר הכי קשה, וזה קולה
את המאגרים, מאגרי עבודה ופליטים, אבל האמת היא שדווקא בשבס הרבה פעמים היו אנשים שהכי הרבה עזרו לנו. עזרו ממש, אני ממש אומרת חסידי אומות עולם, ממש, אוקיי? דווקא לפעמים במקום כזה למשל, נגיד כמו שבס שבו רגילים לראות פושעים, פתאום מגיעים מאגרים והם מבינים שמדובר בסיפור אחר. או כשאנחנו עסקנו הרבה מאוד בנושא של סחר בנשים, מי שהכי הרבה עזרו לנו וממש העבירו לנו רשימות של אנשים וסטטיסטיקות ומידע, שאנחנו איתם אחר כך הלכנו וכתבנו דוחות והלכנו לכנסת וגם הלכנו נגיד לגופים חיצוניים והוצאנו את המידע הזה החוצה, היו אנשים הרבה פעמים במקום שהכי בלתי הגיוני, זאת אומרת ברמה הרשמית לא היה שום שיתוף פעולה, אבל ברמה הפרטנית היה המון שיתוף פעולה, אוקיי? גם במשרד הפנים, באמת, גוף. היו לנו תמיד אנשים. אני לא יכולה חושבת שהיה איזשהו משרד שלא היה לנו מישהו בפנים, אוקיי? תמיד יש, יש אנשים בכל מקום שהם חלק מהמערכת, והם רואים שמשהו לא בסדר קורה, או הם רוצים לעזור, וצריך למצוא אותם. לא תמיד ברור איך מוצאים אותם, אבל פשוט צריך כל הזמן, ואם מזהים את זה, לטפח את זה. זה מה שאני חושבת. ואפרופו גם פה מה שנאמר על זה, שאנחנו עובדים ועובדים, ונראה שזה מייאש, אבל פתאום קורה שינוי, ואנחנו היינו שם, אני מאוד מאמינה בזה. והנה זה דווקא דוגמה מהסיבוב הקודם, באמת, נגיד, כשאנחנו עסקנו בנושא של סחר בנשים, זה, אין לתאר את הייאוש. אין לתאר את הייאוש שבו אנחנו ראינו כל כך הרבה סבל וזוועה, ואטימות מצד אחד, ובכנסת, היו אמירות בסגנון של, אנחנו הארגונים תוקעים סכין בגב האומה, לא ימצאו את זה בעשור האחרון, אוקיי? ומה נאמר? כל אישה, כל זונה כזאת, ככה, כן, שמגורשת, התקדמנו לפתרון הבעיה. ממש, לא כל סוחר שנעצר, כן? כל אישה שמגורשת, אמר מפכ"ל המשטרה, התקדמנו לפתרון. זה המצב שבו אנחנו היינו, אוקיי? ונכון, במקרה כזה היה פתאום, אנחנו עבדנו באמת עם השגרירות האמריקאית, ובמקרה הזה היה לחץ חיצוני, אוקיי? והוא באמת השפיע על אנשים שלא רצו, שהבינו שאוקיי, נוצרה איזו קונסטלציה שפתאום הלחיץ את הממשלה לעשות משהו, אבל הנקודה היא, זה שעל הדרך היו אנשים הרי בפנים, שכן רצו לעשות את השינוי, זהינו אותם, היינו אותם בקשר, ואנחנו כבר היה לנו פתרון כתוב מה צריך לעשות, וברגע שהדבר הזה השתנה, למי פנו דבר ראשון כדי לייעץ, אוקיי? מה צריך לעשות ומי צריכים להיות לנו, אלינו. Okay, כי זה היה מאוד ברור שעכשיו אנחנו חייבים לעשות משהו, לא רוצים, וכל האנשים האלה שהיו מבפנים, פתאום היה להם כוח, פתאום פנו אליהם ואנחנו יכולנו לעבוד איתם, הכל התהפך, אוקיי? לא תמיד יש כאלה סיפורים טובים, אבל אני יכולה לחשוב לפחות על עוד כמה שבהם זה קרה, ולכן אני אומרת, גם בשיא של הייאוש, שנדמה שאף אחד לא מקשיב על ייאוש, לטפח אני חושבת את הקשרים האלה, לדעת שאתם מציעים אלטרנטיבה, אני חושבת שכשיקרה השינוי הזה, והוא יקרה כי זה הדבר נכון, אוקיי? זה מה שאני תמיד חושבת, אז אתם תהיו שם, והפתרונות שלכם יהיו שם, ולכן להציע פתרונות חיוביים זה דבר מאוד מאוד חשוב, לא לוותר על הדבר הזה. זהו, ושוב אני רק אזכיר, שאני חושבת שנורא חשוב לעסוק בנושא של תקציב, ומי שרוצה ללמוד על זה, אז אתם מוזמנים להיות איתנו בקשר, כי אנחנו ממש פותחים הכשרה, וההכשרה הזאת אפילו לא מצריכה מכם להגיע רחוק, כי היא תהיה אונליין, ואתם יכולים לעשות את זה מהבית. אוקיי? אז זהו, תודה רבה לכם. המון בהצלחה, המון הערכה יש לי. هذا البيت إلنا من 40 سنة وأكثر كمان بسبب الظروف الأمطار واللي انهدم خرب جيت أبني بداله أوب ممنوع ليش؟ بدك رخصة طب بدي رخصة ما في رخصة بدفكع شو بدي أحس؟ بدفكع يعني بيتي أنا من 40 سنة إلي أنا ذكرياتي وأبوي وجدي كان فيه اليوم ممنوع أقعد فيه أسكن فيه أنا الحج خلوص عبد الرحيم حج محمد من كريت فروش بيت دجن كل الضيوف اللي يجي عند أبوي هان يقعدوا هان ويناموا هون يا ما شاء الله عنا إحنا 9 أخوال 9 9 أخوال كنا في هذا البيت وكنا نزرع هاي الأرض خضرة
وكان فيها شجر برتقال وكان ويا محلاها. كان ينام واحده وكان ينام واحده وواحده وواحده وواحده. حلوة. انت بتشتاق لهذا البيت؟ اوه هذا كل يوم باجي عليه اتفرج عليه، كل يوم كل يوم باجي بشوفه وبروح، باجي بشوفه. احيانا بعيط عليه. بدنا سلام، بدنا نعيش، بدنا زي هالناس. ضينا هالكم سنة نعيش إن إحنا هالختيارية، خلنا نعيش بكرامة. لا لا كانت فروش بدجان قرية مهمشة، عشان المرأة من الصبح لآخر النهار في الزراعة مع جوزها، فيش أي وقت للترفيه ولا أي شيء. إيمانة بصرور، قرية فروش بيت دجان، عضوة مجلس في قرية فروش بيت دجان. كنت نازلة من الصبح من بيتي الساعة الصبح الساعة 7 صباحا، منزل على دوامي في جفتلك. طرق الزراعية صعبة جدا في القرية الداخلية، مش معبدة ولا حتى كلها جوار ومي وهيك، ممنوع أن نزفت، ممنوع أن نبني. وأنا في نص الطريق لسه ما وصلت في الشارع الرئيسي، في برك مي في الشوارع عشان صعبة مش منيحة بالمرة. زحلقت وانكسرت رجلي 3 كسور. أنا وقعت في منطقة فيش حدا يعني ينقذني ساعتها، طول يعني التلفون اتصلت على أهلي وأجوا أخذوني. يعني ما في طبعاً عيادة في البلد نفسها، اضطروا ياخذوني لسه على نابلس 45 كيلو توصلت المدينة. وعلمك أنا بعاني وشو حالة الواحد الصحية مع السيارة والمشوار هذا. جزء الكسر الثالث صار من الحركة وهيك المكسور مش لازم يتحرك، اضطريت يعني جبصنوها وحطوا لي بلاتين وعطلت 3 شهور أنا مجبصنة. طبعا هيك أثر على عملي وعلى حالتي النفسية. طبعا في إيد صاحب بيلعب زي ميسي، يعني لو في إمكانيات إنه وصل بيصل برشلونة. لما ألعب بحس بشعور إني بحامل اسم بلدي وبدي أفرح أهلي، في ناس وراي بدها تفرح. محمود مساعيد لاعب في نادي الجفت. في كمية من اللاعبين يعني في 17، يعني بنشكل نادي فريق، بنروح بنشارك في دوريات هواة، أو فيش شي ملعب، فيش مكان تلعب فيه، متوفر مكان بس مش مسموح إنك تسوي ملعب، فيش أي ترخيص لأي بناية، والملعب زيه زي بناية بعتبره. نلعب بمكان يعني مش مؤهل، مش ملعب يعني، بس أرض مستوية يعني. إحنا اخترناك شفنا أصلح إشي في المنطقة، وقريب على معسكر جيش، فممنوع إننا نلعب هناك، ولا حدا بيستعملها، أرض فارغة 100%. كنا نلعب، أجي الجيش، شو بتسوي هون ولا بتلعبوا هون، روحوا روح. فيش إشي تحس فيه، فيش عندك إشي أصلاً تناقش. نرجعنا يوميتها على المدرسة نلعب في المنطقة الصغيرة. عدم توفر الملعب بيأدي لك إنه كل واحد إنه تخلص موهبته خلاص، يعني بتلعب أنت في الحارة وخلاص، فيش أي موهبة، فيش أي احتراف. يعني في ناس موهوبين وبيستحقوا يعني إنهم يشاهدوا في العالم.